אתמול מסמכים תמונות בתוך האדמה. דרכיהם מתפצלות של מריאן ואשתו. בתום המלחמה, מריאן מגלה שאשתו נספתה במחנה הריכוז בו היא שהתה. ואילו הוא מצליח להימנע מאותו מלאך המוות בזכות איזה חבר פולני שהיה באותו מחנה שהוא שעה בו והיה מחלץ אותו כל הזמן מרשימת הנידונים למוות. עם הידיעה הזו שהוא איבד את אשתו, מתחיל לחפש אחר ביתו. אוסף את המסמכים, את התמונות, את כל מה שיש, והולך אל אותו מקום, אל אותו כפר שבו חי אותו פולני. כשהוא מגיע לשם הוא מגלה שילדתו הקטנה נרצחה כבר ב-1943 על ידי המשטרה הכחולה הפולנית ששיתפה פעולה עם הגרמנים. מישהו הלשין, והילדה הקטנה הזאת הוצאה להורג. מריאן מחליט שאין לו מה לעשות פה יותר. לפני כן הוא עושה את המעשה האחרון, וזה לאתר את גופתה של ילדתו. מאתר את שרידי גופתה, שנקברה כמובן באותו כפר, ומעביר אותה אל בית הקברות היהודי מיודובה. מציב מצבה על הקבר ועולה לארץ ישראל. רוטי מהוד השרון, שהוא היה בערך בגילכם, הוא היה בן 18, היום הוא כבר סבא לנכדים. רוטי מגלה שלאבא שלו הייתה פעם ילדה, כלומר לא, הייתה אחות שהוא אפילו לא הכיר. כי לאבא שלו קוראים אריאן, מהסיפור ששמעתם עכשיו, אבל אבא שלו אף פעם, עד שהוא היה בן 18, מוטי, לא דיבר על ילדתו שהוא קובר אותה כאן. אבל מוטי מוצא באחד האלבומים תמונה. התמונה היא של המצבה הזו. הוא שואל את אבא שלו, אבא, של מי המצבה הזו? ואז האבא מספר לו את הסיפור, ואז כאמור רק בגיל 18 נודע למוטי, יש לו עכשיו אחות שנודע גם בארץ, שהייתה להם עוד אחות שלא זכו להכיר. הם מאתרים אחרי מותו של האב גם את התמונות תכף תראו, של הילדה הזו, סונישקה, שהייתה רק בת 7 כשרוצחים אותה. אבא שלו מספיק לספר לו שהם אמרו לילדה הזו, השני ההורים שלה, ממש לפני שהם יפרדו ממנה, הם אמרו לה, אם יתפסו אותך, תגידי שאת נוצריה. זה הדבר האחרון שהיא אמרה לרוצחים שלה. אבל אני לא יהודייה, אני נוצריה. אבל זה לא עזר לה. מוטי זה מוטי שי. מוטי שי הוא אבא של ליאור, ליאור שי. ליאור שי היה תלמיד שלי בתיכון בו אני מלמד עד היום, תיכון הדרים בהוד השרון. ליאור, אתם תכף תוכלו לראות, היה יפה תואר, היה ספורטאי מדהים וגם תלמיד מצטיין. ואצלנו בבית ספר יש מסורת כבר 21 שנה, השנה זאת תהיה השנה 22. באסון המסוקים, 4 בפברואר 1997, שני תלמידים שלנו, שיקו ויפתח, מוצאים את מותם יחד עם 73 חללי אותו אסון נורא. המסוק או המסוקים שנופלים בשער ישוב סמוך לגבול עם לבנון. ואנחנו עמומים. שנופל לך תלמיד זה אחד הדברים הכי גרועים שיכולים לקרות לך, זה כמו בן משפחה. ואנחנו לא יודעים את נפשנו ואנחנו חושבים איך להנציח את שני החיילים האלה, את שני התלמידים האלה, את שני הילדים האלה שלנו. אני מורה לחינוך גופני, עובד איתי מורה לחינוך גופני נוסף. את כל הישיבות שלנו אנחנו עושים תוך כדי ריצה, כי זה חלק מהחיים שלנו. ואנחנו חשבנו להנציח אותם בדרך אחרת. לא בדרך של מצבה, קרה, עומדת, דוממת, אלא בדרך של חיים. אנחנו חשבנו על משהו סמלי, שיחזיר אותם הביתה, נשאר ישוב, שם הם נפלו, ועד להוד השרון, הבית, אליו הם לא הגיעו. חשבנו על מרוץ שליחים בהשתתפות תלמידי י"ב. ומאז, בכל שנה, בתחילת פברואר, תלמידי י"ב שלנו, מעל 250 תלמידים, קצת יותר בנות מבנים, מחולקים לצוותים, ובמשך 3 ימים במרוץ שליחים,
רצים משאר השום, ממש בגבול עם לבנון, אחרי קריית שמונה, רצים עד להוד השרון, כמעט 200 קילומטר, בממוצע הם רצים ביום כ-10 קילומטר, שיש מסלולים קצת יותר קשים, מסלולים בעלייה, כמעט הכל בשטח, ארץ ישראל המדהימה שלנו. אנחנו מתאמנים לזה מתחילת ספטמבר, וכאמור, בפברואר השנה, אנחנו נרוץ את זה בפעם ה-22. כשליאור היה בי"ב, זה היה המרוץ השלישי שנת 2000, ואמרתי לכם, ספורטאי מצטיין, אז ליאור כמובן רץ בצוות שרץ הכי הרבה והכי קשה. וכשהוא מתגייס, אני אמרתי לכם, תלמיד מצטיין, אז כמובן קורס טייס. הוא יוצא מצטיין של הקורס שלו, ומוצב כטייס מסוקים בדיוק באותה טייסת ממנה יצאו המסוקים באותו לילה נורא של פברואר, ומה שלימים עיקרי אסון המסוקים. כיוון שהוא השתתף במרוץ, זה מאוד מסקרן אותו. מה שלא אמרתי עוד לגבי המרוץ, רצינו לקרוא לו מרוץ שי, שיקו ויפתח, אבל בעודנו מתכננים את המרוץ, לצערנו הרב נפל לנו תלמיד נוסף בלבנון, היה נהג טנק בשם רונן חיון, אני הייתי המחנך שלו, ולבקשת המשפחה אנחנו מצרפים את שמו להנצחה, והמרוץ נקרא כבר מהמרוץ הראשון, מרוץ שיר, שיקו יפתח ורונן, מרוץ שיר. וליאור, כיוון שזה מסקרן אותו, מכין מצגת על מה קרה באותו לילה, מקבל עליה את האישורים מהצבא, ומאז המרוץ השישי, הוא מגיע בכל מרוץ, או לפני המרוץ, או תוך כדי המרוץ, לא משנה איפה היינו, אפילו אחרי, ומספר בעזרת המצגת הזו מה קרה שם באותו לילה, שאסון נורא כזה התרחש, 73 חיילים נופלים.